החיים שלי כל כך חופשיים. למה שארצה להגביל את עצמי בכל החוקים של התורה ולחזור בתשובה? סיבה אחת. התורה זה פשוט כיף. זה פשוט הכי כיף בעולם. תחשבו על זה רגע. בניין שלם שלא מדברים בו לשון הרע. כמה כיף לחיות בבניין כזה. השכן קונה אותה חדש, כולם שמחים איתו. השכנה בונה מרפסת חדשה, אף אחד לא כועס או מרחל עליה, כולם שמחים ביחד איתה. ויותר מזה, אין שום קינה. לא מסתכלים על מה שיש לאחרים ונהיים עצובים מזה, או מפתחים שנאה כלפיהם. להפך, שמחים בכל הטוב שהשם מביא לנו. ומה שהביא להם, שיהיה להם בכיף. אין כעס, אין מחלוקות, אין שנאה, רק שמחה ואהבת חינם. בבנייני הבית והמשפחה, אין משפחה יותר מאושרת מאשר משפחה שחיה בדרך התורה. בעל ששומר את עצמו רק לאשתו, לא מדבר או מסתכל על נשים אחרות. כמה מאושרת תהיה אשתו? ואישה שמתלבשת בצניעות ושומרת את עצמה לבעלה, כמה מאושר יהיה בעלה? ושלא נדבר על ההדרכות המדהימות שיש לגברים ונשים לפני החתונה, איך להוציא את מקסימום השמחה והאהבה בחיי הזוגיות. ומה עם חינוך הילדים? כל המחקרים החדשניים על נפש הילד ואיך לחנך אותו ואיך לדבר איתו נמצאים כבר אלפי שנים ביהדות. חינוך מסור ואוהב שנותן לילדים בדיוק מה שהם צריכים, מכל הבחינות. וכמובן, כיבוד הורים, שאין הורים בעולם ששמחים ומאושרים יותר מזה שהילדים שלהם מכבדים אותם ומקשיבים להם. ועוד לא דיברנו על שבת. כמה כיף! אתם כמו משפחת מלוכה ליום אחד. עוזבים את כל העבודה, לימודים, עיסוקים, ויושבים כל המשפחה, לבושים חגיגי, סביב שולחן יפה, אוכלים אוכל טעים, אחר כך כינוחים ופירות, שרים ביחד שירי שבת, ופשוט מקדישים 24 שעות להיות כל המשפחה ביחד, בכיף ובשמחה. וכל הטוב הזה קורה כל שבוע. כמה מאושרת משפחה כזאת. ומעבר לכל זה, חיי התורה הם פשוט חיי רוגע ושלווה. בתוך כל מרוצת החיים אתה חי ברוגע. אתה יודע, יש מי שדואג לי, יש מי ששומר עליי, יש מי שמסדר לי את החיים בצורה הכי מושלמת בעולם עבורי. אין דבר יותר כיף מלחיות בידיעות האלה, ולראות אותם מתממשות יום יום. נכון, כדי להגיע לכל הטוב הזה, צריך ללמוד הרבה, להשקיע הרבה, וכמובן שזה לא פשוט בכלל. אבל כשיש לנו כבר את הכלי להגיע לשם, אנחנו כבר בחצי הדרך. ומעבר לכל זה, כשאדם חוקר ומברר על התורה, הוא מגלה שזוהי האמת לאמיתה. יש אינסוף הוכחות לכך בתוך התורה עצמה. וכשאדם יודע שהוא הולך בדרך האמת, הנפש שלו מתמלאת. הוא מרגיש סיפוק ענק בכל דבר ודבר שהוא עושה. מהדברים הקטנים ביותר ועד הגדולים ביותר, הוא יודע שהוא בדרך האמת. וכשאין לך דרך מסוימת, או שיש לך איזה דרך שהמצאת לעצמך, איך אתה יודע שזו האמת? איך אתה יודע שבשביל זה הגעת לעולם הזה? איך?